זה פעם ראשונה שעולה לי הדופק בלי שאני רץ. לא רצתי מטר, מי שיקח לי פה אק"ג, נחמן, תדע, אני בשמיים, כמו אחרי ריצת מרתון. אבל מה לעשות? כבוד הנשיא שלנו, כמה נתגעגע אליך. מכובדיי כולם, הרמב״ם, שהיה רופא, מחנך ומורה, הדגיש כל העת את החשיבות של השמירה על הבריאות במניעת מחלות על ידי אורח חיים בריא ותזונה נכונה. אצטט מדבריו. כל זמן שאדם מתעמל ויגע הרבה ושבע, אין חולי בא עליו. וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות. אין ספור מחקרים הוכיחו את החשיבות של העקרונות הפשוטים האלה לקיים חיים בריאים נטולי מחלות עד גיל מאוחר. תורת הרמב״ם נכתבה לפני 800 שנים, נותרה אקטואלית גם כיום, כשמחקרים רבים ותגליות עדכניות מאששות את משנתו. רפואה מונעת הייתה תפיסתו, בדיוק כמו שדיברת פרופסור. זוהי גם תפיסתי, שאותה אימצתי ופיתחתי במהלך השנים, ולאורה פעלתי, ואני ממשיך לפעול גם כיום. כל מי שמכיר אותי, מכיר גם את המשפט שלי, שמענו את המנחים, לא צריך להיות חולה כדי להיות בריא. אנחנו כולנו רוצים להיות בריאים, ולכן צריכים קצת פעילות. אתם, כל היושבים כאן, חברים יקרים ואהובים, מכל תחנות חיי, מספסל הלימודים, משירותי ארוך בצבא ועד הקריה האקדמית אונו, ביתי הנוכחי זה מספר שנים. כל אחד ואחד מכם השפיע עליי בדרכו הייחודית. היה שותף למסעות בחיי. מכולכם קיבלתי מתנה. דלת שנפתחה, הזדמנות, דיאלוג, תמיכה, חברות וכן, גם מילה טובה. כל אלה תמכו בביטחוני להמשיך בדרך והפכו את מסלול חיי לכזה שאפשר לי מרוץ מאתגר, מרגש, אף שלעיתים היה גם כואב. בלב שלם אומר, לא הייתי מדלג על שום תחנה במסע. כל אחת מהתחנות פתחה בפני צוהר והובילה אותי למסלול אחר. לעיתים טוב ולעיתים כזה שדרש ממני תעצומות. ועל כולן אני אסיר תודה. הרבה שיעורים ומאלפים וחברי נפש ליקטתי בכל התחנות. תחנות אלו שהובילו אותי מילדותי היפה, החאבודה, לרגע השיא הזה, שספק אם אי פעם דמיינתי שיגיע. יציאתו לאור של הספר הראשון שלי, מרוץ חיי. רנן, זה שלך, מה ששלך, שלך. המשפחה בה נולדתי והמקום בו גדלתי, הינם כמובן חלק חשוב ובלתי נפרד מסיפור חיי. בספר שזרתי לא מעט סיפורים מתקופת ילדותי ובגרותי, אך סיפור אחד מיוחד וקצת משעשע, לא הזכרתי ואני מבקש לספר לכם אותו פה עכשיו. מסיפור זה ניתן ללמוד על המקור ממנו שאבתי את כוחי, הבית בו גדלתי ועל משפחתי הנפלאה. סיפור על רגע קטן, אך כמעט נשכח שהוא חלק מאלבום נוף ילדותי. זה היה כאשר גרנו במגדל העמק, ודודי, אחיו של אבי, הציע להעביר אותנו לדירה גדולה יותר בקריית חיים. חיפש ומצא עבורנו דירה שאותה הוא תיאר דירה נהדרת ומרווחת. 50 מטר בקריית חיים. אבא התלהב, 50 מטר? לשבע נפשות? איזה יופי, נהדר, שדרוג רציני לעומת הדירה במגדל העמק. נסע אבא ואחיו לפגוש את המוכר, שוחחו קצת, דין ודברים וערכו הסכם. כמה ילדים יש לך? שאל המוכר את אבי, שענה לו, 5. מרשים, ענה השכן, ובסיום הפגישה הוא ניגש לשכנים לעדכן אותם על השכן החדש ומשפחתו. השכנים, שכולם היו אשכנזים, נבהלו, אל תכניס את הפרנקים, הם התחננו, הם יארסו לנו את הרחוב. השתגעת? למחרת, הכל אמיתי, אמא שלי סיפרה את זה לפני חודש. למחרת התקשר המוכר לדוד והתכן. השכנים מתנגדים, אני מבטל את ההסכם. למה? שאל הדוד שלי, והמוכר השיב בכנות, כי יש לו 5 ילדים. דוד שלי בתושייה שלו גיחך, מה פתאום 5 ילדים? אח שלי בקושי מבין עברית. כנראה שהוא לא הבין את השאלה שלך, יש לו רק ילד אחד. ילד אחד? בסדר. אפשר לממש את החוזה, התחייב שוב המוכר. כשהגיע יום המעבר, העמסנו הכל על המסעית ויצאנו. בדרך עצרה המסעית אצל הדוד שלי.
הוריי, הורי השאירו שם ארבעה ילדים. אמי, אבי ואחותי הבכורה זוהרה שנמצאת פה, המשיכו לדירה החדשה בקריית חיים. במשך למעלה מחודש גרנו אצל דודי, התגוררנו שם, ואחת לשבוע הוא העביר כל פעם ילד נוסף לבית. השכנים ראו מולם נס גלוי, משפחה של שלושה ילדים, שלושה נפשות, מתרחבת כל שבוע בעוד ילד, שבע נפשות, התגוררנו בדירה ההיא בקריית חיים, עד שעברנו לדירה מרווחת יותר בקריית מוצקין, בית הוריי עד היום. נקודת ההתחלה שלי, חברים, איזה סיפור זה, בחיית. מה, לא? מה? זה מגדל העמק של פעם. נקודת ההתחלה שלי, כמו של ילדים רבים בישראל, הייתה רחוקה, רחוקה מאוד מנקודת ההתחלה של משתתפים רבים שהייתי איתם. הייתי רחוק עד כדי שלא האמנתי בכלל בעצמי, אך בניגוד לרבים אחרים, היו סביבי אנשים טובים. משמעותיים שמשכו אותי למעלה, שנתנו לי הזדמנות אמיתית להוכיח את עצמי, כמעט כולם נמצאים פה. ממש, כל אחד מכם יש לו משהו, אני לא רוצה להגיד שמות, כי אחרת אנחנו צריכים, כמו שאנדי אמר, עוד שעתיים. כולם כאן הערב ואין לי מספיק מילים להודות לכם. ממש, ממש תודה ענקית. הסיפורים, האנשים והמקומות מופיעים בפרקים השונים של הספר שלכבודו התכונסנו כאן. מבחינתי, הסיפור הוא איננו אני. זה למעשה סיפורם של ילדים דומים למי שהייתי, כאלה הזקוקים לא פחות ממה שנזקקתי אני, להזדמנות. גם בישראל של 2021, הרבה מאוד ילדים רוצים את ההזדמנות שאני קיבלתי, והאחריות היא על כולנו. כפי שישראל היא מדינה רב תרבותית, יפיפייה, מגוונת, גם כאן בקריה האקדמית יש מקום לכולם, חרדים וחילונים, ערבים ויהודים, גברים ונשים, סקטורים נוספים. זהו אחד הערכים המנחים אותנו ביתר סט בתקופה המאוד מורכבת הזו. כל הזהויות והתרבויות מקבלות כאן אצלנו מעמד שווה וכבוד אנושי. כאקדמיה שחרתה על דגלה לפעול לשינוי חברתי בישראל, התפיסה הזו מקבלת ביטוי גם בתחום הספורט בכלל וגם בתחום לאורח חיים בריא. אנו מובילים שינוי שמחבר את הספורט לעולם האקדמי, ובמקביל יוצרים דרכו חיבור חזק לקהילה שאותה אנחנו רואים כחלק בלתי נפרד מאיתנו. ספורט ואורח חיים בריא זו שפה אוניברסלית, שפה משותפת, וכל מי שליבו חפץ יבוא וילמדה. לצד החזון וניצני השינויים המלבלבים, לא נתכחש לפערים הקיימים. אין זה סוד שילדים ממשפחות מעמד סוציו-אקונומי גבוה יותר, שומרים על אורח חיים בריא יותר, נהנים מביטחון תזונתי ומבריאות טובה יותר. לעומתם, ילדים רבים מהפריפריה החברתית והגיאוגרפית שאוכלים פחות בריא, מקדישים פחות זמן לאורח חיים בריא, סובלים יותר מבעיות השמנה ובעיות בריאותיות נוספות. ולראיה, העובדות העצובות הבאות. ילד שנולד היום בדרום יחיה בממוצע שנתיים וחצי פחות מילד שנולד במרכז. שיעור התחלואה במרכז בדרום בסכרת השמנה היא גבוהה לאין שיעור. כמו כן, הוכח הקשר בין אורח חיים בריא להישגים לימודיים ולחוסן כלכלי בעתיד. הנה כי כן, מטרתנו אינה רק הקרנת ידע ויישומו, אלא הפצתו כדי שניתן יהיה ליצור באמצעותו אפשרות לתיקון העוול של הדורות, כמו שכל מה שתיארתי. והמשימה הזאת היא של כולנו, ואנחנו פועלים לשם כך בכל המישורים. בשנה האחרונה, כפי שפרופסור איתמר אמר, גיבשתי צוות מומחים לבקשת שר החינוך יואב גלנט. הגשנו תוכנית לאומית לאורח חיים בריא ובוועדת השמנה בקרב ילדים ובני נוער. במשרד החינוך קיבלו את התוכנית, אפשרו אותה. עיקריה מופיעים בספר, אך משבר הקורונה והמשבר הפוליטי המתמשך לצערנו, הלוואי שיסתיים הערב, מונים את הצעתה לפועל. אני חדור אמונה שכל זה יקרה בקרוב משום שהדבר בנפשנו. אנחנו נעשה ונצליח בדיוק כפי שהצלחנו במהפכת אורח חיים בריא בצה"ל. ברשותכם, כמה מילים על הפרק הצבאי שלי, שערך קרוב לארבעה עשורים. צה"ל היה ועודנו חלק מאוד מאוד חשוב מחיי. אפשר לראות את הסוללה פה בשורה 2, שורה 3, 4, הכל צבא. זה חלק ב-DNA. התגייסתי כנער מצוקה, בשכונת מצוקה בקריית חיים. השתחררתי בדרגת אלוף משנה, ראש מחלקת כושר קרבי. בעיניי התפקיד שעיצב אותי יותר מכל הוא קצין הכושר הקרבי
של סיירת מטכ"ל, ויסלחו לי החבר'ה משלדג שיושבים שם, אני יודע, נוקבים, מסתכלים. סיירת מטכ"ל, גאווה עצומה לך בוקי שהבאת אותי לשם כמובן. בתפקידים אלה יכולתי לקדם את הערכים שאני מאמין בהם ולהביא לשינוי של ממש, מהפכה בכושר הקרבי ובמצב בריאותם של מיטב הלוחמים ואנשי הקבע. אנשי קבע בצבא כמובן, בהווה ובדימוס, יוכלו להעיד על נקודת המפנה המשמעותית במלחמת לבנון השנייה. אז נבחן כושרם של הלוחמים והתברר לכולנו שלוחמי צה"ל אינם ערוכים פיזית לשדה הקרב. אצטט מדבריו של הרמטכ"ל דאז גבי אשכנזי: הבעיות המשמעותיות שעלו בתחקירי המלחמה הצביעו על כך שנדרשת מהפכה מיידית באימון ובהכשרה הפיזית של הלוחמים בזרוע היבשה, ובנוסף על כך נדרש חיזוק לאורח חיים בריא בקרב כלל המשרתים בצבא. יצאנו לדרך, הובלנו מהפכה של ממש, בעקבותיה התחילה להיבנות תורה של סרגל מאמצים ללוחמים, פותחו וישמו מדדי כשירות קרבית ותזונה מתאימה, נבחרה תפיסה הוליסטית של אורח חיים בריא, מהרמטכ"ל דרך אלופי צה"ל במטה הכללי ועד לאחרון החיילים. המשכנו גם בקידום תוכנית לאורח חיים בריא למשרתי הקבע. זו חוללה שינוי מובהק בצה"ל, שינוי שאת אותותיו אנחנו רואים עד היום. על המהפכות האלו והדרך אליהן, על תפיסת העולם שהובילה אותי, הרחבתי בין עמודי הספר, ומהצבא לאזרחות. גם כאן אני בוחר עם שותפיי וחבריי לנסות להוביל מהפכות ושינויים חברתיים שישפיעו על החברה כולה. לא יכולתי לבקש מקום טוב יותר לכך מאשר המקום בו אני נמצא, הקריה האקדמית אונו על שלל הקמפוסים שלה. אנחנו עובדים קשה מידי יום והסיפוק אין לו סוף, כמו שאמר פלא האגדי, ככל שהניצחון קשה יותר להשגה, כך רב יותר האושר שמקבלים ממנו. חברות וחברים יקרים, אני מאוד מאמין, מאוד מעריך את הגעתכם לציין ולחגוג איתי את הרגע המרגש הזה. אף שכולכם אנשים עסוקים, בין אם בצבא, בפוליטיקה או באקדמיה, אני מבקש להודות לאנדי רם ולנטע ריבקין, שגם שניהם תלמידים שלי, שהסכימו לבוא ולהנחות את האירוע. תודה לשניכם, לא מובן מאליו. אני חייב לרוץ כי הנשיא תכף צריך לרוץ. תודה לך נשיא המדינה, אני מזמין אותך, מתכבד להזמין אותך להעניק לך את הספר הראשון שלי. אבקש מכולם, תביא להישאר. כן. אני מבקש להעניק לנשיא את הספר הראשון שלי. ביי, ביי, טוב. אנחנו רוצים להודות לכבוד נשיא המדינה על השתתפותו באירוע.